לעתים קרובות, אני חולם חלומות השייכים לאחרים שאינני יודע את שמם, שאינני יודע מתי פגעו בהם. אני רואה עיר אחרת למרגלות שמיים קרים. אני רואה בתים קהים, גדרות, זקיפים בערפל. כי לעתים קרובות, אני עובר ברחובות שבהם לא עברתי מעולם, בין אנשים המזכירים לי אנשים אשר יצאו מתמונות או מספרים, וכאשר אני רוצה לשוב הביתה, אני יודע שאסור לצאת משם, ובאין ברירה אני נשאר שם, בין הנשארים. כי לעתים קרובות אני מתחרט על כי הגעתי אל העיר הזאת, ומנסה להתחמק, רואה ואינו נראה, כמו בהתגנבות יחידים. אך מישהו טורח להסביר לי את המצב לאשורו בעברית של מלאל וביד על כתפי. כי לעתים קרובות אני מסייר בסמטאות ומבויים סתומים המובילים ללא ספק לאיזו מנהרה, ופוגש אנשים המביטים בי בסליחה וברחמים, כאילו סיפרתי להם בדיחה שנצחקה לפני זמן רב.